פרשת השבוע, פרשת ויגש. בפרשתנו מסופר שיעקב אבינו יורד למצרים. לאחר שהוא קיבל את הבשורה הנפלאה שעוד יוסף חי וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויפג ליבו כי לא האמין להם, ואז התורה מספרת שהקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב אבינו, הוא אומר לו שירד למצרים והוא ישמור עליו במצרים. ובהמשך הפרשה אנחנו לומדים על הפגישה של יעקב אבינו עם בנו יוסף. שהקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב לאחר הבשורה שיוסף בנו חי, אומר השם ליעקב, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גם עלו. יעקב אבינו דואג לרדת למצרים, מקום של תומה, מקום של קליפה. התורה מכנה את מצרים בשם ערוות הארץ. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אל תירא מרדה מצרים, אנוכי ארד עמך מצרימה, אני אהיה איתך במצרים, ואנוכי אעלך גם עלו. ובעצם כאן התברר שמכירת יוסף, למרות הפן השלילי של מכירת יוסף, היה בזה דבר מאוד חיובי, כי בעקבות זה יעקב אבינו ירד למצרים כאבא של משנה למלך מצרים. ובעקבות זה ברית בין הבתרים, פה נגזר שבני ישראל יהיו במצרים, הירידה למצרים הייתה לא בשלשלאות של ברזל, אלא עד הרבה בכבוד הראוי. הנה מגיע יעקב האבא של משנה למלך מצרים. עד כאן המסופר בפשטות בפרשתנו. לשון הפסוק, כפי שאמרנו, אנוכי ארד עמך מצרימה. הקדוש ברוך אומר, אני מלווה אותך למצרים, ולכן אני איתך. עמדנו כבר מספר פעמים, וגם בשיעורים האחרונים, שיש לקדוש ברוך הוא כמה וכמה שמות. שם אלוקים, שם עדנות, שם שין ד' י', שם צבקות, ושם המפורש, שם הוויה. הוא שם המפורש. היה, הווה ויהיה כאחד. כאן הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, לא שהוא ירד איתו למצרים באיזה שם מסוים, אנוכי ארד עמך מצרימה. המילה אנוכי היא עוד יותר גבוהה גם משם הוויה. ראיה לדבר, ביציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא אומר במתן תורה, לאחר היציאה ממצרים, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אנוכי, לא אלוקים, לא אדנות, ואפילו לא שם הוויה. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הנה, גם כאן ביציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא מתבטא במילה אנוכי. כשם שבפרשתנו, בבשורה, אל תירא מרדה מצרים, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אנוכי, גם כאן אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לנו במתן תורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ננסה להבין מה המשמעות של אנוכי ארד עמך מצרימה. כלומר שהגילוי של שם השם
בדרגה הגבוהה ביותר של מילת אנוכי, זה דווקא במצרים. יש כלל בתורת החסידות, כל הגבוה, גבוה ביותר, יורד למטה, מטה ביותר. כלומר, מי שבאמת נמצא במקום הגבוה, אבל לא סתם במקום הגבוה, במקום הגבוה באמת, גבוה גבוה ביותר, הוא יורד למטה מטה ביותר. המשפט הזה בתורת החסידות, אפשר ללמוד אותו באופנים שונים. אפשר ללמוד שכוונת הדברים, שהמבחן של האדם הגבוה, שהוא יורד למטה מטה, שיש ביכולתו לרדת עד למטה מטה. בעצם המקום הרגיל שלו, המקום הטבעי שלו, זה להיות למעלה. אבל מכיוון שהוא נמצא למעלה, יש ביכולתו לרדת גם למטה. כי הוא גבוה, אז יש ביכולתו לרדת למטה. זה אופן אחד. ויש אופן שני להסביר את הדברים. כל הגבוה גבוה ביותר יורד למטה מטה ביותר, לא בגלל שיש לו יכולת לרדת למטה, אלא מי שגבוה גבוה ביותר, איפה הוא יכול להתגלות? דווקא בלמטה מטה ביותר. כלומר, זה לא היכתימצא, היכתימצא הכוונה לומר, זה לא אפשרות שהוא יכול להתגלות גם במקום הנמוך, אלא דווקא במקום הנמוך, דווקא שמה הוא מתגלה. לפי האופן הראשון, הוא מתגלה גם שהוא נמצא במקום הגבוה, אבל יש ביכולתו לרדת ולהתגלות גם במקום הנמוך. לפי האופן השני, עיקר הגילוי שלו דווקא במקום למטה מטה ביותר. הפסוק אנוכי ירד עמך מצרימה, גם אפשר ללמוד אותו באופנים שונים. אפשר ללמוד באופן, בעצם איפה אנוכי נמצא, גבוה, גבוה מאוד. אבל אני ארד איתך והיה איתך גם במצרים. כי אתה יעקב אבינו, אני אלווה אותך למצרים. אבל בעצם המקום הטבעי שלי זה לא למצרים. ואפשר ללמוד בעומק יותר, אנוכי ארד עמך מצרימה, יש כאן אמירה שדווקא במצרים, במובן הפנימי של המושג מצרים, דווקא שם האנוכי יכול להתגלות ביתר שאת, במידה מסוימת, מאשר ביותו גבוה גבוה. אלא דווקא הוא מתגלה במצרים. חסידות מבארים את האופנים הללו משלב הראשון לשלב השני. שלב הראשון, כל אחד יכול להבין שאדם שהוא באמת גבוה, יש ביכולתו לרדת לאנשים היותר פחותים. יש לו סבלנות, יש לו אורך רוח, הוא לא מפחד וכולי. אנחנו נדבר היום על השלב השני. אנוכי ארד עמך מצרימה, האנוכי מתגלה בעיקר במצרים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כל זמן שלא מתעסקים במצרים, האנוכי לא מתגלה. אולי מתגלה שם אלוקים, אדנות, שם הוויה. איפה מתגלה האנוכי? דווקא שיהודי נמצא במקום של מיצר. כדי להבין את זה,
נקדים דבר מעניין שכתוב בספר התניא. ספר התניא מבואר שהמצוות נמשלו לעמודים. איכן המצוות נמשלו לעמודים? הפסוק כתוב שהמשכן היה בנוי מעצי שיטים. עצי שיטים עומדים. מה היה התפקיד של עצי שיטים במשכן? לחבר את הרצפה עם הפרוכת בגג המשכן. עצי שיטים הם עמודים עומדים שהם מחברים מהרצפה לגג. אומר אדמור הזקן, איגרת הקודש, סימן חפתת, בעצם כל המצוות כולם הם בבחינת עמודים שמחברים בין הקרקע לגג. בלשון אדמור הזקן בספר התניא, המצוות נקראים בשם עמודים לפי שהם ממשיכים ומחברים אור אינסוף ברוך הוא עם העולמות. המצוות יש ביכולתם לחבר בין הקדוש ברוך הוא, בין האינסוף בעצמו לעולמות. האדמו"ר הזקן מביא משל. כמו שיש עמודים בבית חומה גדול, ניצבים בארץ, וראשם מחובר בתקרה, יש איזה בית גדול. איך בונים את הבית? מעמידים עמודים בקצוות, בצדדים. העמודים הללו הם עומדים חזק בארץ, היסוד שלהם בארץ, והם מחוברים בתקרה. ככה ממש, מה זה התקרה בנמשל? כתר עליון ברוך הוא. הכתר, הקדוש ברוך הוא, למעלה מכל הספירות, שחכמי האמת קראו לו כתר עליון. כתר גימטריה 620. תרח עמודי אור, תרי"ג מצוות. מדאורייתא 613 מצוות ושבע מצוות דרבנן. ביחד 620 בגימטריה כתר. חף 20 תפרש. רצון העליון שהוא כתר, שהוא נמשל לגג, לתקרה, התלבש במצוות שרובם ככולן הן מצוות מעשיות. וגם המצוות שתלויות בדיבור, הקימת שפתיו אבי מעשה. אתה מדבר, אתה מעקם את השפתיים, זה סוג של מעשה. וגם התלויות במחשבה או בלב, הרי המצווה ניתנה לאדם הגשמי בעולם הזה. גם המצוות שקשורים עם מחשבה ולב, הלב הגשמי, המחשבה, נמצא שהמצוות הם כמו עמודים, ניצבים מרום המעלות, רצון העליון ברוך הוא כתר, עד הארץ הלזו החומרית, כמו עמודים חלולים שמקיפים ומלבישים את נשמת האדם, שהוא מקיים את המצוות, דרך העמודים של המצוות עולה הנפש רוח נשמה של האדם המקיים את המצוות, הדרום המעלות, הוא מתחבר ונקשר עם אור הכתר רצון העליון. כלומר, המצוות נמשלו לעמודים, כמו קרשי המשכן, שהם עצי שיטים, שמחברים את קרקע המשכן עם תקרת המשכן, כלומר הפרוחות שהיו על המשכן, כך גם המצוות הם עמודים שמחברים אותנו בעולם הזה עם הגג. מי זה הגג? זה הכתר, אור אין סוף, המצוות מחברים. בואו נחזור לענייננו. אנוכי. אנוכי אמרנו זה לא שם משמות הרגילים. זה אפילו לא שם הוויה שמרמז על העשר ספירות. אנוכי זה מרמז על הכתר. הוא בעצמו. למעלה מכל השמות.
הכתר, שזה התרי"ג מצוות מדאורייתא ושבע מצוות מדרבנן, איך זה מתחבר איתנו, איך אנחנו בתור נשמות בגופים מתחברים לדרגה הזאת של הגג האלוקי של הכתר, באמצעות עמודים. העמודים הללו הם עמודים רוחניים או עמודים גשמיים? כשם שבבית חומה העמודים הם עמודים גשמיים, כך גם בנמשל, המצוות שקיבלנו, כל המצוות כולם, הן מצוות גשמיות. כל דבר גשמי הוא גבול, הוא מיצר, או שהוא בלי גבול? כל דבר גשמי הוא מיצר. כי כל דבר גשמי יש לו אורך, רוחב, עומק, הוא גבולי. אין דבר גשמי שהוא לא מוגבל. כלומר, המושג מצרימה מבטא את החלק הגשמי שהוא בעל מיצרים. כל הדברים הגשמיים עומדים תחת הכותרת מצרים. כי מה פירוש מצרים? גבול. גבול גשמי. הגבול הגשמי, שזה התרי"ג מצוות ושאר המצוות דרבנן, הם הכלים לחבר את האנוכי איתנו. שאל השואל, אולי הקדוש ברוך הוא מתגלה גם באמצעות כוחות רוחניים? מי אמר שדווקא באמצעות דברים גשמיים? מבואר על זה בתורת החסידות, שהגילוי האלוקי המוגבל, כלומר איזה שם משמותיו הקדושים המבטאים אור אלוקי, ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין, כל סוגי האורות מתגלים ברובדים רוחניים. כשאדם עושה עבודה רוחנית עם עצמו, תיקון המידות, התבוננות, כל העבודה הרוחנית שאדם עושה, מחברת אותו לאור אלוקי, גבוה מאוד, אבל לא לאור האלוקי שגבוה גבוה ביותר, כלומר הכתר. מה הדבר היחידי שיש ביכולת האדם להתחבר לדרגה הזו של הכתר, שזה דרגת אנוכי? אך ורק מצוות גשמיות בעולם הזה. עמודים גשמיים הם עמודים שעומדים חזק ומחברים בין הגג, כלומר הכתר, לעולם הזה הגשמי. בלשון שכתוב בחסידות, שהמצוות הם לא רק עמודים שעומדים בין הגג לעולם הזה, אלא המצוות הם ממשיכים ומחברים את אור אינסוף עם העולם. איפה היסוד של המצוות? קרשים גשמיים, היסוד הוא כאן בקרקע. והקרש הנמצא באדמה מתחבר לגג. המצוות, השורש שלהם זה דווקא בעולם הזה הגשמי. כלומר, אי אפשר להתחבר למהות של המצווה אם לא עושים את המצווה בגשמיות. ספרי קבלה מבואר שיש הבדל בין היסוד איכשהו בעולם הזה, ליסוד איכשהו בעולם העליון. בעולם העליון, היסוד נמצא למעלה, והוא מגיע למטה. בעולם התחתון שלנו, היסוד חייב להיות למטה מהבניין. כמו שהעמודים עומדים בארץ, והחוזק של הדבר שהיסוד שלו למטה, ככה גם כל המצוות, איפה הם ניצבים? דווקא כאן, בתוך העולם הזה. כלומר, היכולת שלנו להתחבר, זה
זה רק אם אתה עושה את הדבר שיסודו בעולם הזה הגשמי. בלשון אדמור הזקן, כדי שהעמודים יחזיקו את הבניין ואת התקרה, הם צריכים להיות באפר קשה, ולא באפר תיחוח. אפר תיחוח, הכוונה לומר, אפר רך. כמה שהאפר יותר קשה, והיסודות מוצקים באפר קשה, אז הבניין והתקרה תעמוד חזק. אבל אם היסוד יהיה רך, הבניין לא יכול לעמוד. בנמשל, כל המצוות צריכות להיות באפר קשה דווקא, ולא באפר תיחוח. מה ההבדל בין אפר קשה לאפר תיחוח בנמשל? האם החלק הגשמי הוא החלק העיקרי במצווה? והחלק של הכוונה והחלק הרוחני שהוא נצרך להיות, הוא בא כתוספת ועיקר, כנשמה לעיקר הדבר, או שהחלק הגשמי רעוע, ובעיקר אתה מתחבר לתכנים הרוחניים, אבל החלק הגשמי חסר. להמשיך את הקדוש ברוך הוא לעולם, להתחבר איתו, זה רק אם אתה שם את הדברים באפר קשה. כלומר, שהמצווה נעשית בגשמיות ממש. זה יכול לחבר את האדם לאינסוף. בלשון החסידות, היש האמיתי, הקדוש ברוך הוא, לא נמצא בדברים רוחניים. היש האמיתי, הקדוש ברוך הוא, נמצא דווקא ביש הגשמי. נעוץ תחילתן בסופן. הקדוש ברוך הוא, לא הדרגות של תחילת ההשתלשלות, ולא הדרגות הרוחניות, כל הדרגות של תחילת ההשתלשלות, כלומר הספירות והאורות הרוחניים, השורש שלהם בעולם העליון, במקום הגבוה. אבל מה שלמעלה מכל הדרגות הללו? הקדוש ברוך הוא בעצמו. האנוכי, איפה הוא נמצא? דווקא בסוף. ביש הגשמי. מתי אנחנו נראה את זה בעיניים גשמיות? בעתיד לבוא. בעקבות המצוות שאנחנו מקיימים היום באפר קשה, בגשם, במיצר, בגוף הגשמי, בעולם הזה שהוא מיצר ובדבר הגשמי, כאן ורק כאן יתגלה לעתיד לבוא האנוכי. אנחנו, יש לנו אבנים שצריכים ללטש אותם. האור נמצא בתוך האבנים. העבודה שלנו בקיום המצוות זה לקחת את האבן וללטש אותה ולהרים אותה. כלומר, החלק הגשמי של העולם הזה, דווקא פה נמצא בפנימיותו הקדוש ברוך הוא בעצמו. התאווה של הקדוש ברוך הוא לעולם הזה גשמי, כי רק פה הוא יכול כביכול להתגלות באופן מוחשי. דווקא בעולם הזה הגשמי הוא רצה להתגלות. בעולמות הרוחניים, הגילוי שלו עמום ביחס לגילוי שיהיה לעתיד לבוא דווקא בעולם הזה. היום, העולמות הרוחניים, שמה מאיר אור אלוקי יותר בהתגלות. אבל מה מאיר שמה? אור אלוקי. אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא יתגלה לעתיד לבוא, הגילוי יהיה דווקא בעולם הזה הגשמי. כי הכוונה האלוקית בבריאת כל המושגים הרוחניים והנעלים, זה בשביל עולם הזה הגשמי. עולמות העליונים נקראים אור וזיו ממנו יתברך. איפה העצם שלו נמצא? כאן. בסגנון שדיברנו בהתחלה, אם אתה רוצה לפגוש את השמות של הקדוש ברוך הוא, דווקא בעולם העליון, בגן עדן התחתון, בגן עדן העליון, בעולם האצילות, דווקא שם אפשר לחוות את האור והזיו, השמות שלו. אדנות, דבקות, שין דלת יוד, שם הוויה. אבל היכולת להתחבר ולהתקשר עם האנוכי, והמקום הבלעדי, שבו יתגלה הקדוש ברוך הוא בעצמו, ובעולם הזה הגשמי לעתיד לבוא, על ידי המצוות שעושים היום
בתוך מיצרים של העולם הזה, בתוך המיצר של הגוף. כאן ביש הנברא התגלה יש האמיתי. אנוכי מתגלה במצרימה, דווקא במיצר של העולם הזה. הדברים נראים תמויים מאוד. זה נראה הפוך על הפוך. עולמות העליונים שהם עולמות גבוהים, ושם היסוד נמצא במקום גבוה, שם מתגלה רק אור וזיו, ושמותיו יתברך. דווקא עולם הזה הגשמי, שהוא העולם הנחות, כאן בעולם הזה מתגלה האנוכי שלמעלה מכל השמות. איך זה יכול להיות? שהאנוכי מתגלה דווקא במצרימה? מבואר על זה בחסידות ג' משלים, שיתנו לנו הבנה לראות איך דווקא במקום הנמוך והגשמי, שם יש יכולת להתגלות היש האמיתי. משל הראשון, מאבוקה גדולה, שהאור שלה גדול מאוד ומאיר למרחוק. שצריכים להאיר מקום רחוק, צריכים אבוקה גדולה. כמה שרוצים להגיע למקום רחוק יותר, צריכים שהאבוקה תהיה אבוקה גדולה יותר. איכן ניכר שהאבוקה היא גדולה? במקום שקרובים לאבוקה, או במקום שרחוקים מהאבוקה? במקום שרחוקים. במקום שקרובים לאבוקה, לא יודעים את עוצמת האבוקה, דווקא שנמצאים במקום רחוק, ורואים שהאבוקה מגיעה למקום כל כך רחוק, אז מבינים עד כמה האבוקה במקומה גדולה. למרות שבמקום הרחוק שהיא מתגלית, היא מתגלית כאור קטן, אם ידליקו שם הנר במקום הרחוק, הנר יאיר יותר מאשר אור האבוקה, אבל בכל זאת, איפה מתבטא וניכר המעלה והתוקף של האבוקה דווקא במקום הרחוק? הנה לנו משל שדווקא במקום הכי רחוק אפשר לראות את המעלה של האבוקה. בממשל, עולם הזה הגשמי, שהוא נקרא מיצר ביחס לעולמות העליונים, שהם נקראים עולמות עליונים, דווקא פה ניכר המעלה של בורא העולם, כי רואים את מעלת האבוקה דווקא במקום הרחוק. משל שני שכתוב בחסידות, מחבית. חבית שמלאה מים, או חכם שמלא חוכמה. כשהחבית מלאה מים, מצד ריבוי המים בחבית, היא עולה על גדותיה ונשפח גם בחוץ. דווקא שנשפח בחוץ, ניכר ריבוי המים. המים שנשפחים לחוץ, אף אחד לא מרים אותם. הם מפקר לכל. והמים שיורדים לחוץ הם מאוד מעטים בכמות. יוצא כמה טיפות, או יותר מכמה טיפות. אבל מתי ניכר שהחבית מלאה? בקצת מים שיוצא מחוץ לחבית. אם לא היה יוצא החוצה מים, סימן שהחבית היא לא מלאה. כלומר, מה המבחן שהחבית היא מלאה? בזה שבחוץ יוצא קצת מים. על דרך זה חכם אמיתי. איכן רואים את החוכמה שלו? בשיחת חולין שלו. כשהחכם מוסר שיעור עיוני, נו, כולם יודעים הוא חכם, הוא מסר שיעור עיוני באיזה עניין עמוק שלא מכירים אותו, הוא הסביר את הדברים. נו, בשביל זה הוא נקרא חכם? אבל כשאתה פוגש את החכם בדרך באיזה שיחת חולין, ושם בתוך השיחת חולין אתה רואה איזה עומק נפלא בדברים שנראים כדברי חולין, ולשון החסידות נובלות חוכמה, מה שנובל מהחוכמה שלו, שם ניכר מעלת החכם. ודווקא החכם הגדול ביותר ניכר חוכמתו בשיחות חולין.
בלשון חכמינו, שיחת חולין של תלמיד חכם צריכה לימוד. אבל כל אחד יכול להגיד תכנים עמוקים. אתה לומד את העניין, אתה מכין אותו, אתה חושב עליו, אתה מסביר אותו, וניכר החוכמה. אבל עיקר גילוי החוכמה זה באותן שיחות חולין שדורשים לימוד. הדברים הללו מגלים את עומק מעלת החכם. עוד פעם אנחנו רואים שעיקר מעלת החכם ניכר דווקא במקום הרחוק בשיחת חולין שלו. משל נוסף שמובא בחסידות, ההבדל בין רב ותלמיד להורים וילדים. רב ותלמיד, מורה וחניכים, הקשר ביניהם זה קשר רוחני. למידה, הדרכה, הבנה, התעמקות, קשר פנימי. האם הקשר הפנימי הזה, שהוא קשר רוחני, יכול לייצר מציאות חדשה? לעולם לא. כמה שהמורה ילמד ויסביר ויעמיק, הוא לעולם לא יכול לייצר, באמצעות דברי השכל העמוקים שלו, הוא לא יכול לייצר מציאות. למרות שהוא מדבר תכנים גבוהים רוחניים, הורים שזוכים לילדים, שלכאורה זה דבר גשמי, וזה יצירה שלכאורה גשמית, כאן מתגלה כוח האינסוף של בורא העולם. יש כאן יצירה חדשה, מאין ואפס נהיה מציאות. לכאורה, דברים שכליים, תכנים עמוקים ורוחניים, הם יותר גבוהים מאשר דבר גשמי. הרוחני לכאורה הוא יותר עוצמתי מהגשמי. שהמורה ילמד 30-40 שנה תכנים עמוקים ביותר. זה ייצור מציאות חדשה? לעולם לא. אם יש לו תלמיד והתלמיד מולו, והתלמיד הוא בר דעת, הוא יש לו יכולת להבין, המורה מעביר לו תכנים. הוא לא מחדש את התלמיד, הוא מעביר תכנים ממוחו למוח של התלמיד. אין כאן יצירה חדשה, יש כאן המשכה רוחנית ממוח הרב למוח התלמיד. איכן יש יצירה חדשה שזה גילוי כוח האינסוף? הרי כל לידה זה גילוי כוח האינסוף בעולם. מאין ואפס נהיה מציאות? דווקא באמצעות דבר גשמי. הנה עוד הפעם אנחנו רואים שהאינסוף בחר לעצמו להתגלות לא באמצעות תכנים רוחניים גבוהים, אלא דווקא באמצעות קשר גשמי. כל זה נותן לנו הבנה שהיש האמיתי, כלומר הקדוש ברוך הוא בעצמו, איפה הוא דווקא מתגלה? בגבול הגשמי, במיצר הגשמי, זה המקום שהוא מתגלה. ולכן אמרו חכמינו, כל הגבוה גבוה ביותר, יש דברים גבוהים שמתגלים דווקא ברובד רוחני. יש דברים גבוהים שהיסוד שלהם הוא בעולם הרוחני. אבל הגבוה גבוה ביותר איפה הוא מתגלה? דווקא בעולם הזה הגשמי. שלכן המצוות באפר קשה, כלומר המצוות בגשמיות, כמה שהמצווה תהיה לה יותר תגובה גשמית בבשר הגשמי, אהבה מורגשת בלב, השגה במוח שהמוח מתאמת, מתייגע, אדם מתענג מקיום של מצווה והתענוג גורם לו שמחה והרחבה בגשמיות, דווקא באותו דבר גשמי הוא ממשיך את הקדוש ברוך הוא בעצמו. כלומר, יש למצוות רובד רוחני, והרובד הרוחני הוא חשוב מאוד. יש את העבודה הרוחנית של כל מצווה, שזה כוונת המצווה, תוכן המצווה, הרובד הרוחני מה שירמזון הדברים. זה מחבר אותך לעולמות הגבוהים הרוחניים, אבל עדיין לא מחבר אותך לאנוכי. מה מחבר אותך לאנוכי? דווקא המצווה, איך שהיא בגוף הגשמי, על ידי עשייה גשמית כפשוטו. ולכן המצוות, כל המצוות התלבשו דווקא בגשם. ולכן המצוות לא התבטלו לעתיד לבוא. כי המצוות בפן הגשמי,
מחברים אותנו עם מהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא יותר מכל הדברים הגשמיים. היה ויכוח בתלמוד בין חכמי ישראל הרבה שנים. האם התלמוד יותר גדול או המעשה יותר גדול? הם הגיעו למסקנה שגדול תלמוד שמביא לידי מעשה. המעלה של הלימוד וההבנה שזה בא לשרת את המעשה. כלומר, הלימוד מביא לידי מעשה, כי בעצם לעתיד לבוא יתגלה שהמעשה יותר גדול מהלימוד. בעולם שלנו היום, הלימוד והתובנות יותר גבוהים. בזמן הגאולה, שיתגלה מעם ישראל פעל בתוך הגשמיות של העולם, במקום של הגשם, ששם מתגלה העצמות, לכן אז ההכרעה תהיה מעשה גדול. היום הרוחניות היא יותר מהגשמיות, והפוך, אנחנו מזכחים את הגשמיות כדי שיתגלה החלק הרוחני. זה העבודה היום. לעתיד לבוא יתגלה מה פעלנו בגשמי בעצמו, כי לעתיד לבוא המציאות הגשמית תזדחר, היא לא תסתיר על האמת הפנימית, דווקא הדבר הגשמי יגלה את הקדוש ברוך הוא בעצמו. המיצרים של הדבר הגשמי הוא יגלה. ובזה יש דבר נפלא. יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. בפשטות מסבירים מדוע, מכיוון שאם לא תקיים מצוות בעולם הזה, לא תזכה לחיי העולם הבא. לכן, יפה שעה אחת בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. כלומר, כוונת המשנה לומר שהזמן שאדם נמצא בעולם הזה, הוא יכול להשקיע יותר מכל מה שיהיה בעולם הבא. זה הפירוש הפשוט. אבל לפי עומק העניין זה הרבה יותר מזה. זה שיפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, וזה שהקדוש ברוך הוא גילה את רצונו דווקא במצוות גשמיות, זה לא רק כי הקדוש ברוך הוא אמר, אתם אנשים גשמיים, מה, אני אתן לכם מצוות רוחניות? איך תקיימו את המצוות הרוחניות? אין לי ברירה, אני חייב לתת לכם מצוות גשמיות, כי המצוות הגשמיות כל אחד יכול לקיים. אבל מצוות רוחניות, התחברות לרובדים רוחניים, לא כל אחד יכול לקיים. זה לא הסיבה. זה גם הסיבה, שמכיוון שאנחנו אנשים גשמיים, חייבים לתת לנו מצוות גשמיות כדי שנוכל להתחבר איתו. אבל זה הסבר טכני, זה לא הסבר מהותי. ההסבר האמיתי למה הקדוש ברוך הוא הלביש את הרצון שלו דווקא במצוות מעשיות, כי תכלית הבריאה תתגלה דווקא ביש הגשמי שנעשה בתוך המציאות הגשמית. במעשה הגשמי, פה דווקא יתגלה האנוכי. התכלית של תורה ומצוות זה לגלות מה נמצא בתוך הגשם. הגשם שנראה לנו מצד עצמו, שהוא לא קשור עם הקדוש ברוך הוא נותן לכאורה תחושה של עצמאות, שהוא לא זקוק לכוח אלוקי. האמת היא שהגשם הזה שורשו בקדוש ברוך הוא בעצמו. והתפקיד שלי לגלות את מה מוכבה, את מה שמסתתר בתוך הגשם. מה מסתתר בתוך הגשם? האנוכי של הקדוש ברוך הוא בעצמו. וזה התכלית של כל המצוות מעשיות, לעורר ולגלות את כוח העצמות שמסתתר דווקא בתוך עולם הזה הגשמי. ולכן שיהודי לוקח דבר גשמי, שהוא מיצר, כל דבר גשמי הוא מיצר, ועושה מזה עניין של מצווה, הוא בתוך זה מגלה את האנוכי השם אלוקיך. לשון החסידות, כל זמן שאדם מתעסק עם העניינים הרוחניים, הוא יגיע לדרגה שנקראת שימות של הקדוש ברוך הוא. אבל ההתעסקות בדבר הגשמי, במקום של העשייה, זה מחבר אותו עם האנוכי. ולכן כבר בירידת בני ישראל למצרים, שכל המטרה הייתה כדי להגיע למתן תורה,
הוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. בירידה למצרים אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אנוכי ירד עמך מצרימה. תדע שכל המטרה של מצרים כדי לגלות את האנוכי, וגם באישת מתן תורה אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, שתקיים מצוות, אני אוציא אותך מהמיצר של הגשם, ואני אגלה לך את האנוכי בתוך המיצר של הגשם. הדבר הגשמי יש לו פן אחד של מיצר שהוא מסתיר על הקדוש ברוך הוא, ולעידך אפשר עם הדבר הגשמי, בתוך הדבר הגשמי, לגלות את הקדוש ברוך הוא בעצמו. תורה ומצוות שעושים בתוך הדברים הגשמיים, הם נותנים לאדם את הכוח ואת היכולת להתחבר דווקא עם אנוכי. כלומר, במילים אנוכי ירד עמך מצרימה, הקדוש ברוך הוא אומר את כל הנקודה של ירידת הנשמה למטה, וכל הנקודה של בריאת העולם הזה הגשמי דווקא. מה שדווקא כאן בעולם הזה אפשר להתחבר לאנוכי, לפי המשלים שאמרנו, זה המעלה של הגשם של העולם הזה. ולכן, עד כמה שחשוב העבודה הרוחנית, ותורת החסידות מדברת הרבה על העבודה הרוחנית, כוונת המצווה, השמחה במצווה, וללמוד ולהבין את תוכן המצווה, אבל זה הרובד הנוסף שמחבר אותך לרובדים הרוחניים הגבוהים, אבל לא הגבוה הגבוה ביותר. הגבוה הגבוה ביותר זה דווקא שיהודי מקיים את המצווה בגשמיות. בלשון החסידות, שיהודי מקיים את המצווה בגשמיות, לא רק שיש עמוד שמחבר אותו מהגג, כלומר מהכתר עם הרצפה, אלא נעשה מציאות שהגג והרצפה שווים. כלומר, החלק הגשמי שהוא מקיים מצווה, והגג הרוחני, כלומר הכתר, נעשים כאחד. הדבר הזה יתגלה בגלוי לעתיד לבוא. אז אנחנו נראה את זה בגלוי, במוחש. אבל איך עושים את זה שהגילוי יהיה לעתיד לבוא בתוך עולם הזה הגשמי? זה דווקא על ידי העבודה הגשמית שיהודי עושה בעולם הזה, יחד עם הכוונה הרוחנית. על ידי זה הוא מחבר את המעלה והמטה. יעזור השם שאנחנו נמצאים עכשיו בסוף זמן הגלות, ולפעמים אתה אומר, למה יש כאלו מיצרים גשמיים? הייתי רוצה לחיות ברובדים רוחניים, איפה שאין מיצר גשמי. צריך לדעת שבמיצר הגשמי של הגוף, ובעשייה הגשמית, שהוא עושה את הדברים בשמחה ובטוב לבב, הוא מתחבר למקום שיותר גבוה מכל הרובדים הרוחניים. כי מה שאפשר על ידי עמודים שהם נמצאים באפר הקשה, במקומות הקשים, הגשמיים של עולם הזה, אם הגוף, כל אחד חושב, אם היה לי גוף פחות גס, ונפש הבמית יותר עדינה, ובכלל הייתי נשמה בלי גוף, הייתי יכול להגיע לרובדים יותר גבוהים. הקדוש ברוך הוא מבשר ליעקב אבינו בפרשתנו, שידע שבמיצר של הגוף הגשמי, במיצר של הגשם, כאן יש את האפשרות שהאנוכי, מי שאנוכי, מהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא, מתגלה בתוך המצרים, ונותן את הכוח שאנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני אוציא אותך מהמיצר, ואני אגלה לך בתוך המיצר את האנוכי השם אלוקיך.